יפה, אז אתה חוזר. נראה שזה חשוב לך. ברור. מה, עברת אצלנו שתי חוויות מאוד לא נעימות. המינימום שאני יכולה לעשות זה לתקן. לפחות זה לא בגלל שאת צריכה שוטפי כלים. כן. בקשר לזה, ריץ', אני חייבת להסביר לך שאני... את כבר התנצלת, לא צריך שוב. מה, פורצ'ן, אני יודעת שאני פגעתי בך, אבל זה באמת היה בטעות. טעות שלא קרתה לך עם אף אורח לבן. אני בסדר, אני התבלבלתי. אח של קריסטיאן היה אמור לבוא, ואז אני הייתי אמור רק... I've heard that story. באמת, בבקשה, תאמין לי, אני לא בן אדם רע. אני לא אמרתי את זה, את גזענית. מה? אני הכי לא גזענית, אני מתה על שחורים. שהם שוטפים לך את הכלים. וואי, תקשיב, ריץ', אני הכי לא גזענית בעולם. אני באמת... אני מתה על שחורים, כל החברים שלי הם שחורים. אפילו יש לי בן זוג שחור.